מה אתם חושבים על זה שדוידה עבר אליכם? אני האמת שמח, אני חושב שהוא שחקן מאוד טוב, אבל הוא קצת נאגץ. מה היה המספר של דוידה והפועל? 7. טוב אתה, יפה. תני לי 3 שחקנים שמאליים במכבי. דור פרץ. לא. לא. תעשי עוד אחד. גבי, קניקובסקי. לא, נו. מי מגן שמאלי, בועט ברגל שמאל, מי? למצלמה. דן ביטון. מי מלך השערים של מכבי בכל הזמנים, זה את יודעת? ערן נימני. אלי מלך! זה הבן של שביט אלי מלך. אחלה שביט. אתה לא זוכר אותנו? לא. מי מלך השערים של מכבי בליגת אלופות? זה אבי. לא, דגו. דגו. דגו, אני ידעתי. יאללה, נוותר. כמה ייגמר היום? אני אומר 6-1 מכבי. מה 6-1? וואו, אני אומרת 4-0. יאללה, ולסיום, חיבוק למנחה כמובן. סתם. ביי ביי. ביי.